שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה שאתם איתנו. נמצא איתי היום מיכאל לובוביקוב, הוא רב סרן במילואים וחבר ועד המנהל של תנועת המילואים, ניקים דור הניצחון. אני רוצה לדבר איתו היום על איך אנחנו חוזרים לייצר משילות בימין. בואו נראה פרסומת אחת ונתחיל. המהומה סביב אירועי השבעה באוקטובר לא רק שאינה פוסקת, אלא ככל שעובר הזמן היא רק הולכת וגוברת. אנחנו בערוץ טוב החלטנו לשים לזה סוף. אנחנו קוראים מכאן להקים באופן מיידי ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה. אתם מוזמנים למשטר מיוחד כאן אצלנו בערוץ טוב ביום רביעי הקרוב. עם האלוף יצחק בריק, אנחנו נזכור את כל הגורמים באירועים שחייבים להיחקר. הדרג המדיני, מדיניות ההכלה, הדרג הצבאי וקונצפציית הצבא הקטן והחכם לגבי החכם, אתם יודעים, והחמאס שכידוע מורתע. וכמובן הרפורמה המשפטית, השסע החברתי והקריאה לסרבנות. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ או הטלגרם שלנו בלינקים מתחת לנגן ולקבל התראה בפתיחת השידור. אלוף יצחק בריק יהיה איתנו עם מיטב המומחים הפוליטיים, המשפטיים והביטחוניים שיהיו כאן עם קריאה אחת. הקמה מיידית של ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה לחקר אירועי טבח שמחת תורה. היו איתנו. אז אני מזכיר לכם, ביום רביעי בשעה 10 בבוקר יהיה פה משדר מיוחד, משדר שידבר על היום שאחרי במובן של ועדת הבדיקה, מבחינה מדינית, מבחינה ביטחונית, מבחינה משפטית, מבחינה חברתית. האלוף יצחק בריק ילווה את המשדר הזה ויהיו כאן די הרבה מומחים וננסה ביחד לברר איך אנחנו יכולים להיכנס, האם צריכים לעשות את זה עכשיו, לחכות לתום המלחמה, מי צריך להיות על המוקד וגם להזכיר את כל אלה שבשנה האחרונה החלישו כאן את המדינה ומאוד מאוד מאוד רוצים שוועדת החקירה תהיה מאוד קצרה עם מגש, עם ראשו של ראש הממשלה וזהו ובזה לסיים את כל הדברים. אז אנחנו כאן בשביל להזכיר להם שגם הם חלק ממה שצריך כאן להיבדק. אז שלום מיכאל, בוא נתחיל. שלום וברכה. בוא נתחיל עם, יש לך בעצם תיאוריה ככה מגובשת ללמה אנחנו כימין לא מצליחים להגיע למשילות, לשליטה בכל מוסדות המדינה. איך הגענו כאילו עד הלום? אנחנו עשינו טעות, זה מתחיל עוד מימי בגין ונמשך עד היום ברוב הממשלות של הימין. אנחנו בניגוד לשמאל, השמאל כל הזמן נלחם על השלטון. מאז 77 השמאל נמצא במערכה אחת, היא משנה כל פעם את הפנים, אבל זה סביב אותו נושא, השמאל רוצה לחזור לשלטון. זה קורה גם היום, אגב שצריך להצדיע לשמאל איך הוא מנסה, מתוך הבנה שהוא כרגע מיעוט דמוגרפי, הוא לעולם לא יכול להגיע לשלטון בדרכים חוקיות, הוא מנסה בכל התחבולות לפצל את הימין, כל פעם להוריד עוד מישהו, לחטוף עוד סיעה, עוד חבר כנסת כזה או אחר, להעביר אליו, ועל קרי תרנגולת האלה לבנות ממשלה שהיא לא ממשלה לאומית. לעומת זאת הימין, באופן פרדוקסלי, כבר עשרות שנים לא נלחם על השלטון. אנחנו כאילו חיים בהכחשה שאנחנו רוצים להגיע לשלטון, אבל לא בדיוק כדי לשלוט. אנחנו רוצים לקדם משהו, אנחנו רוצים לעשות כל מיני דברים טובים, אבל כאילו אנחנו באים מתוך התנצלות, שסליחה, אנחנו פה במקרה, אנחנו לא נפריע, רק נעשה פה כמה דברים. כאילו לשלוט זה משהו רע. כאילו אנחנו עדיין במחתרת, אותה חשיבה של אצ"ל ולח"י, אנחנו עדיין מנסים לשלוט במדינה מתוך המחתרת החברתית, האידיאולוגית, הרעיונית ובעיקר התפעולית. אנחנו לא מעיזים להשתלט על כל המנגנונים שמדינה למעשה מתבססת עליהם. כשעכשיו עשינו ניסיון מאוד צנוע, מאוד הססני עם הרפורמה המשפטית, ראינו מה קרה. מה שקרה, כי הם הבינו שאולי סוף סוף אנחנו נתחיל את הדרך הזו לשלטון וחסמו אותנו. לא קרה כאן שום דבר אחר. הם הבינו שאולי באמת אותו מונופול שלטוני ואידיאולוגי שהם בנו כאן, ובנו כאן מאחורי הגב שלנו כשאנחנו פורמלית היינו בשלטון, הולך אולי להיסדק ואנחנו כן איכשהו ניכנס פנים. ואנחנו כן צריכים להמשיך, אנחנו כן צריכים לבוא ולהגיד בפה מלא, בלי להתבייש ובלי למצמץ, שאנחנו כאן כדי לשלוט. עכשיו, כאן אנחנו צריכים לעשות את הצעד הבא ולהגיד שאנחנו כאן כדי לשלוט, כדי לשרת את עם ישראל. עם ישראל צריך להבין מה אנחנו רוצים לעשות, עם ישראל צריך לדעת לאן מובילים אותו, ואז הוא ילך איתנו ולא יהיה פה שום ספק מי הריבון. מה חסר? חסר מצע? חסר מנהיג?
כי עדיין המוסדות, כמו הצבא, כמו המשפט, הפקידות באוצר, בכל המקומות האלה, זה יהיה גם אחרי הבחירות הקרובות, כאילו אני לא רואה איך הדבר הזה הולך להשתנות. מה אנחנו יכולים לעשות ברמה מעשית? המחנה הלאומי חייב להגיד בצורה הכי פשוטה, הכי ברורה, מה היעד שלאן אנחנו הולכים. לאן אנחנו מובילים את הציבור ולאן ציבור צריך להגיע, וציבור צריך להבין שזה משרת את האינטרסים שלו. למשל, אנחנו ניקח את הנושא של הנושא הביטחוני, זה ברור היום, שאנחנו צריכים את השליטה בארץ ישראל מבחינה ביטחונית. ברור, אנחנו עסקנו בבריחות הרבה שנים, מאז הבריחה מלבנון, שרק לפני כמה ימים ציינו את המועד המביך הזה, והמביש הזה של בריחה מלבנון והבגידה באנשי צד"ל. 24 שנה אנחנו נמצאים בבריחות. ברחנו מלבנון, ברחנו מעזה, לא השתלטנו על הנושא של יהודה ושומרון. אנחנו מנהלים סבבים ומלחמות בעזה כל שנתיים ופוחדים להכריע. אז עכשיו אנחנו סוף סוף צריכים לצאת מהארון המחשבתי שאנחנו תקועים בו ולהגיד, אנחנו כאן כי זו ארצנו, אנחנו כאן צריכים לשלוט ולשלוט בשביל שלעם ישראל יהיה איפה לחיות, כדי שעם ישראל ידע איפה הוא בונה את עתידו. וזה מגיע לדברים הכי קונקרטיים, הכי פשוטים, מחירי הדיור. אנחנו תקועים כרגע בגטו של גוש דן ולא מתיישבים בשום מקום בארץ ישראל. אנחנו עדיין כבולים את עצמנו לאותו תחום המושב שהיה כאן ב-1939, כשבריטים הוציאו את הספר הלבן ותחמו אותנו באזור הזה, איפה שהספקנו לקנות את הקרקעות. רוב האוכלוסייה עדיין תקועה שם. אנחנו לא מתיישבים לא בגליל, לא בגולן, לא ביהודה ושומרון ולא בבקעת הירדן. אז אני כן חוזר רגע שני צעדים אחורה, כי אנחנו רוצים פה לנסות לקדם כאילו כן מציאות כזאת. אתה בעצם מדבר על מצע. מפלגת ימין שיש לה מצע ביטחוני, מצע התיישבותי, מצע של חוקה ושל משפט וכולי וכולי. זאת אומרת, בעצם אנחנו רגילים פה כבר לדעתי 15-20 שנה, זה קצת קשור למנהיג הימין עד היום, לזה שבעצם מערכות הבחירות הן על איזה סיסמה, קצת נבובה, ואנשים לא באמת יודעים לאן המפלגות מוליכות אותם. עם ישראל זה עם חכם, עם כישרוני, ועם שצריך להגיד לו לאן הולכים. ברגע שאנחנו, עם ישראל לא יודע לאן הוא הולך, הוא מתחיל להתברבר, הוא מתחיל ללכת בסבבים, ואנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו נמצאים בדיוק היום, לאותה מערבולת שאנחנו צריכים פשוט לשלוף את עצמנו משם, ולקבוע כיוון וללכת אליו. והכיוון הוא פשוט שליטה בכל ארץ ישראל, התיישבות בכל המקומות בארץ ישראל, פיתוח כלכלי שזה מביא, פיתוח חברתי שזה מביא, כי אנחנו ניתן הזדמנות לזוגות צעירים לקנות דירה, למצוא עבודה חדשה במקומות חדשים בארץ ישראל שרק מחכים שאנחנו נגיע לשם. זה מדובר כאן גם בחינוך, גם בתעסוקה, ודור הצעיר כרגע שזה המנוע של הפיתוח, מנוע הפיתוח של עם ישראל, ובמקום זה הוא נלחם כדי לחסוך עוד קצת כסף, כדי לקנות עוד דירה קטנה ברמת גן. תראה, אנחנו חייבים לסיים, אבל אני אגלה לך סוד, אולי אתה לא יודע, אבל יש מפלגה שקוראים לה הציונות הדתית, שאומרת את כל הדברים האלה. אומרת, כאילו, בואו, תגור ביהודה ושומרון, תגור בכל חבלי הארץ, את כל מה שקרה היום, היא חזתה הרבה שנים מראש, היא טוענת את כל הדברים, ואני מסתכל ככה בסקרים, המפלגה הזאת בקושי עוברת את אחוז החסימה. כי המפלגה הזו הצליחה לשחק לידיים של היריבים שלה, ולקבול את עצמה בפינה של הציונות הדתית, של הציבור המשיחי, שכל מה שמעניין אותו זה עוד חווה ביהודה ושומרון, ולא הציגו לציבור את החזון. כי ברגע שכל תושב חולון, או כל תושב בית שמש, או כל תושב קריות, ידע אני מדבר על החבר'ה הצעירים, יש לנו עכשיו עשרות אלפי חיילים משוחררים שחזרו מהמלחמה, ויחזרו בעזרת השם לשלום מהמלחמה הזאת של מלחמת קיום של עם ישראל, אנחנו צריכים עכשיו לקחת את האנשים האלה ששילמו מחיר הכי יקר ונלחמו על העתיד שלהם, ולהגיד להם, הנה, זה העתיד שלכם. אנחנו עכשיו בונים לכם מסגרת חברתית ולהסביר שההתיישבות ביהודה ושומרון, בבקעת הירדן, ברמת הגולן, בנגב, זה לא איזשהו חלום משיחי, אלא זה הציונות. על זה הוקמה מדינת ישראל. כשאלף דלת גורדון עלה לכאן ב-1906, הסיסמה שלו הייתה כיבוש העבודה. היום שני מילים האלה הם מביאים חלק מהאנשים כאן לעילפון, כן. כי הם פוחדים בכלל לחשוב ולהגיד את זה.
אבל זו הייתה הסיסמה, זו הציונות, והיא נשארה עד היום. אנחנו צריכים להתיישב בכל מקום בארץ ישראל, לפתח את הארץ, לפתח את החברה הישראלית, לתת לאנשים הזדמנויות לממש את עצמם, ליישם את עצמם, להוציא את הפוטנציאל האדיר שתמון בעם ישראל החוצה, ולא להפנות את המאמצים של, נגיד, של זוג צעיר לקנות דירה בגוש דן, אלא לתת לו להקים משפחה ביישוב חדש, לתת לו שם להתפתח מקצועית, חברתית, ולהביא את, להביא את הילדים. יישובים בגבול המזרחי לא חסר, יש לנו פה אין סוף גליל, נגב, גולן, הכל באמת מלא, כאילו, מלא מקומות ומלא עבודה. נכון. אני חייב לסכם את הדברים פה. בעצם הקריאה שלנו כרגע היא באמת להתחיל לדבר על הנושא הזה, דיברנו על זה גם בשיחה הקודמת, התיישבות, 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 זה בעצם חלק מהחזון הזה שיכול להצמיח אותנו מחדש, ואנחנו צריכים מנהיג שיכתוב, יגיד וידע לדברר את הדברים האלה החוצה לעם ישראל. אין לנו ברירה אחרת. כן. בסדר גמור, תודה רבה. תודה רבה. שהיית איתנו, היה מעניין, ואנחנו עוד ניפגש פה בהמשך, בעוד שיחות, בעזרת השם. תודה רבה גם שאתם הייתם איתנו, ותמשיכו לעקוב אחרי התכנים שלנו ביוטיוב, בכל המקומות, תעקבו אחרינו, קבוצות הטלגרם, וואטסאפ, פייסבוק, טוויטר, טיק טוק, איפה שלא אתם תמצאו את ערוץ טוב. תודה ולהתראות. המהומה סביב אירועי השבעה באוקטובר לא רק שאינה פוסקת, אלא ככל שעובר הזמן היא רק הולכת וגוברת. אנחנו בערוץ טוב החלטנו לשים לזה סוף. אנחנו קוראים מכאן להקים באופן מיידי ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה. אתם מוזמנים למשטר מיוחד כאן אצלנו בערוץ טוב ביום רביעי הקרוב. עם האלוף יצחק בריק, אנחנו נזכור את כל הגורמים באירועים שחייבים להיחקר. הדרג המדיני, מדיניות ההכלה, הדרג הצבאי וקונצפטת הצבא הקטן והחכם, לגבי החכם אתם יודעים, והחמאס שכידוע מורתע. וכמובן הרפורמה המשפטית, השסע החברתי והקריאה לסרבנות. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ או הטלגרם שלנו בלינקים מתחת לנגן ולקבל התראה בפתיחת השידור. אלוף יצחק בריק יהיה איתנו עם מיטב המומחים הפוליטיים, המשפטיים והביטחוניים שיהיו כאן עם קריאה אחת. הקמה מיידית של ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה לחקר אירועי טבח שמחת תורה. היו איתנו.